שלום, שמי לוסי צרלוק, ומה שאנחנו נעשה היום בשיעור, אנחנו נתרגל את הנושא של חפיפת משולשים. קודם כל נעשה חזרה, מה שלמדנו בשיעור הקודם, מה זה חפיפת משולשים. אז אמרנו שאם משולשים DF ו-ABC חופפים, אז הכתיבה המקוברת לסימון החפיפה היא באופן הזה. אנחנו רושמים שוויון ומין גל כזה, זה אומר שהם חופפים. אז כאשר משולשים חופפים, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שמתקיימים... שישה שוויונות. אנחנו יודעים ששלושת הצלעות שוות וגם שלושת הזוויות שוות במשולשים. כלומר, אם נרשום את זה בכתיב מתמטי, אנחנו רואים ש-AB שווה ל-CD, אנחנו גם מסמנים את זה באותו אופן, את הצלעות השוות, AB שווה ל-CD, וגם AC שווה ל-DF, הצלע AC שווה ל-DF, וגם BC שווה ל-EF, וגם הצלע BC שווה לצלע EF. ואמרנו גם שאם יש 30 חופפים, אז מתקיימים 6 שוויונות, כלומר גם 3 צלעות שוות וגם 3 זוויות שוות. אז מי הם הזוויות השוות? אנחנו יודעים שמול צלעות שוות, דיברנו על זה, נמצאות זוויות שוות בהתאמה. כלומר, אם אמרנו שצלע BC שווה ל-EF, אז מול הצלעות השוות האלה נמצאות זוויות שוות. כלומר, זווית A שווה בהכרח לזווית D. כי בין 30 חופפים, גם הזוויות שוות בהתאמה. אם אמרנו שצלע A, B שווה לצלע C, D, אז מהם הזוויות שנמצאות מול הצלעות האלה? זווית C היא שווה לזווית F. הנה, זה כתוב פה, זווית C שווה לזווית F. ומה הזווית השלישית ששווה בשני הימים השלושים האלה? מה הזוג השלישי? הזוג השלישי הוא מול שתי הצלעות השוות, D,F. ו-ac, וזה בעצם זווית b שווה לזווית e. אז שוב פעם אני חוזרת, שאם שני משלושים חופפים, כל הצלעות שוות זו לזו, וגם כל הזוויות שוות זו לזו, ולכן המשלושים חופפים. בואו נמשיך הלאה. למדנו גם שמספיק להסתפק בשלושה תנאים על מנת לקבוע שמשלושים חופפים. לא כל ש... שלושה ש... שווי... שוויונות, אלא ראינו שהשלושה השוויונות האלה שמתקיימת בהם חפיפה, קראנו להם משפטי חפיפה. אז מה המשפט חפיפה הראשון? ראינו שאם שתי צלעות במשולש אחד שוות לשתי הצלעות במשולש האחר, וגם הזווית הכלואה ממילה כלא בין הצלעות האלה בשני משלושים גם היא שווה, אז אני יכולה להגיד שמשלושים חופפים, לפי משפט חפיפה ראשון, צלע זווית צלע. אז בואו נראה את זה בדוגמה. אם יש לנו כאן שני משולשים A, D, G ומשולש... R, I, N, ואנחנו יודעים, אנחנו, אני מסמנת לכם, שצלע כחולה DG, אנחנו יודעים שנתון שהיא שווה לצלע RN, ובנוסף, נתון לנו שצלע DA שווה לצלע IR, ובנוסף, הזווית שכלואה ביניהם D שווה לזווית R, אתם סמים לה שהזווית כאן היא כלואה בין שתי הצלעות האלה, אז אם שלושה השבינות האלה מתקיימים, אני יכולה להסיק מכך. שהם השלושים D-A-G ו-R-I-N חופפים, אוקיי? Okay? מכיוון שהם השלושים חופפים, מה אני יכולה להסיק מכך? אני יכולה להסיק מכך ששאר השוויונות גם הם מתקיימים. כלומר, גם הצלע השלישית היא שווה, כלומר, הצלע A-G היא בהכרח שווה לצלע I-N, מכיוון שהיא נמצאת מול הזוויות השוות R ו-D, אתם רואים? R ו-D זה הזוויות השוות. וגם אני יכולה להגיד ששתי זוגות של זוויות נוספות גם הן שוות, כלומר גם זווית A, כמו שרשום פה, תהיה שווה לזווית I, כי הן נמצאות מול צלעות שוות, ובדיוק באותו אופן זווית G כאן שווה לזווית N כאן, כי שתיהן נמצאות מול צלעות שוות DA ו-RI. אז זה משפט חפיפה הראשון, צלע זווית צלע. מה אמר משפט חפיפה שני? משפט חפיפה שני אומר דבר כזה, שאם שתי זוויות במשולש אחד שוות לשתי זוויות במשולש האחר, וגם הצלעות הנמצאות בין הזוויות השוות האלה, גם הן שוות, אז עם השלושים האלה חופפים לפי משפט חפיפה שני, זווית, צלע, זווית. אז בואו נראה איך אני רושם את זה בשפה מתמטית. אם אנחנו יודעים ש-GA, הצלע האדומה, שווה לצלע NI, וגם, בנוסף, אנחנו יודעים שיש לנו כאן שתי זוגות של זוויות שוות, כלומר, זווית הכחולה G שווה לזווית הכחולה N, ובנוסף, אנחנו יודעים שנתון לנו שזווית A הירוקה שווה לזווית A הירוקה, אז אנחנו רואים שיש לנו כאן שתי זוגות של זוויות שוות, וגם הצלע שכלואה שנמצאת בין שתי הזוויות האלה גם E שווה. המסקנה שאני יכולה להסיק מכך זה ששני המשלושים האלה חופפים, כלומר, משולש G, A, D. חופף למשולש NIR. ומה נובע מכך שהם 30 חופפים? מה שנובע מכך שהם חופפים, שגם שאר השוויונות, כמו שאמרנו, מתקיימים. כלומר, גם שתי הצלעות, שתי זוגות של הצלעות האחרות, גם הן שוות בהתאמה. כלומר, הצלע AD היא בהכרח שווה לצלע IR, מכיוון ששתיהן נמצאות מול זוויות שוות, וגם הצלע GD תהיה שווה לצלע nr, מכיוון ששתיהן נמצאות גם מול הזוויות השוות a ו-i, כי במשלושים חופפים, כמו שאמרנו, הזוויות והצלעות שוות בהתאמה. אני כרגע מציעת לך משהו מאוד מאוד חשוב, שכאשר אני רושמת את החפיפה כאן, מאוד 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 חשוב להקפיד לרשום את החפיפה לפי סדר הקודקודים, כלומר, לרשום את החפיפה לפי הזוויות השוות. כלומר, אם ראינו שזווית g שווה לזווית n כאן, אז אני ארשום אותם, את שתי האותיות האלה ראשונות. אם זווית A שווה לזווית I, אז הם יהיו באותו מקום. זה לא משנה מאיזות אני מתחילה לרשום את החפיפה, אבל מאוד חשוב להקפיד לרשום את הקודקודים בסדר הנכון. אוקיי? ובסוף אני רושמת את הזווית D, שהיא -E שווה, ראינו, לזווית R, אז שתי האותיות האלה יהיו רשומות אחרונות. ואנחנו מגיעים למשפט חפיפה שלישי. משפט שאומר שאם בשני משולשים שוות שלוש צלעות גם במשולש אחד וגם במשולש שני, אז המשולשים חופפים לפי צלע, צלע, צלע. אז בואו נראה אם יש לנו כאן שני משולשים A, B, C ו-D, E, F, ובשני המשולשים יש לנו שלוש זוגות של צלעות שוות, כלומר B, C שווה ל-E, F וגם A, B שווה ל-D, E ו-B, F שווה ל-A, C, כמו שאתם רואים מסומן בסרטוט, אז אני יכולה להגיד שהשלושה שוויונות האלה מספיקים לי על מנת להגיד שהם 30 חופפים. המשולש ABC חופף למשולש DF, ומכאן נובע שגם שלושת הזוויות שוות, כי במשולשים חופפים הזוויות שוות בהתאמה, רשמתי לכם פה את הזוויות. אני אשים כאן כמובן, היה חסר פה את החלק של הזווית, אז אנחנו רואים שזווית A שווה לזווית D. וגם זווית B שווה לזווית E, זווית B שווה לזווית E, כי שתיהן נמצאות מול הצלעות השוות A, C ו d F, וזווית C שווה לזווית F, וגם זווית A שווה לזווית D. אוקיי, אז אחרי שאנחנו נזכרנו בשלושת המשפטים של החפיפה, ולפני שאנחנו נעבור לתרגול, אני רוצה לדעת לכם כמה טיפים לתרגילים בחיפת משלושים. אז בואו נראה מהם הטיפים. זה בעצם משפטים... Eh, שלמדתם eh, בכיתה ז' ויכול להיות גם בתחילת כיתה eh, ח' שזוויות קודקודיות שוות כמובן, אתם יודעים את זה, של סכום זוויות צמודות 180 מעלות, גם את זה למדתם בכיתה ז', גם למדתם כמובן שסכום זאת במשולש 180 מעלות. המילה חוצים, מה המשמעות של מילה חוצים? המשמעות של מילה חוצים זה אם יש לנו חוצים, זה אומר מחלק eh, או את הקטע או את הזווית לשני חלקים שווים. אוקיי? Okay, זה אומר מילה חוצים, מחלקים או את הזווית או את הקטע לשני אי, חלקים שווים. צלע משותפת או זווית משותפת, וכרגע אפשר לעבור לדוגמה הראשונה. בכל שורה בטבלה שלפניכם, מוצג זוג של משולשים. סמנו לפי הנתונים שבשרטוט, האם המשולשים האלה חופפים. אם כן, אנחנו צריכים לרשום לפי איזה משפט, לפי איזה משפט חפיפה הסתמכנו בשביל להגיד שמשולשים חופפים. אז בואו נראה דוגמה ראשונה, יש לנו כאן שני משולשים, ומה אנחנו כאן רואים לפי הנתונים? אנחנו יודעים שיש לנו כאן צלע 6, וגם כאן צלע 6. יש לנו גם שתי זוויות שוות, זווית בת 30 מעלות כאן, וזווית בת 30 מעלות כאן. יש לנו כאן זווית בת 74 מעלות כאן, וגם זווית בת 74 מעלות כאן. כלומר, אנחנו בעצם רואים שיש לנו כאן שלושה שוויונות. האם אני יכולה להשיג שהשלושים האלה הם חופפים? נכון. אני אמרתי לכם אה, לגבי המשפט השני וציינתי לכם פרט מאוד מאוד חשוב, שמ-30 חופפים, כשיש להם שתי זוויות שוות, והצלע שכלואה בין שתי הזוויות השוות האלה, כלומר הצלע שנמצאת בין שתי הזוויות השוות האלה, אם היא שווה רק אז מ-30 חופפים. ומה אנחנו רואים כאן? שהזווית כאן, ששווה ל-6 סנטימטר, היא לא נמצאת בין הזוויות השוות. כלומר, המושלושים האלה הם לא חופפים. בואו נחשוב ביחד, מתי המושלושים האלה כן היו חופפים? נכון, המושלושים האלה כן היו חופפים אם הצלע של 6 סנטימטר הייתה נמצאת כאן. ואז מה היינו מקבלים? היינו מקבלים שיש לנו כאן אה, גם שתי זוגות של זוויות שוות וגם הצלע שכלואה בין שתי הזוויות האלה גם שווה. אוקיי, בואו נעבור לדוגמה השנייה. אז כאן אמרנו שהמושלושים לא חופפים. כי הצלע השווה לא בין הזוויות השוות, וזה בעצם הנימוק, מדוע לא. אז הרגיל השני. אוקיי, אז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן שוב פעם צלע ששווה לחמש, ועוד צלע ששווה לחמש. אז כבר יש לנו שוויון אחד. יש לנו כאן זווית שהיא שווה ל-40, וגם כאן זווית שהיא שווה ל-40. יש לנו כאן זווית בת 60 מעלות, וכאן זווית בת 80 מעלות. אז נכון, נכון, אפשר לחשוב ישר ולהגיד אם השלושים הם לא חופפים. כי אין לנו כאן שלוש אה, אה, שוויונות, אבל כמו שאמרתי לכם, לפי הטיפים שאנחנו צריכים אה, להיזכר בהם, אני יכולה לחשב בשני המשולשים את הזווית השלישית, נכון? אני אוכל לחשב כאן את הזווית השלישית ולראות שלפי סכום זאת במשולש, אני אוכל להגיד שמאה 180 פחות 40 פחות 60 מעלות, כלומר הזווית הזאת היא שווה ל-80 מעלות. ואז תראו מה קיבלנו, קיבלנו בעצם שני משולשים, שיש לנו כאן שתי זוויות שוות ל-40 ו-80, ויש לנו גם צלע שהיא שווה ל-5 סנטימטר, שגם היא שווה. כלומר, שניהם השלושים האלה הם חופפים לפי זווית, צלע וזווית. כי יש לנו כאן שתי זוויות שוות, בנות 40 מעלות ובנות 80 מעלות, והצלע ששווה ל-5 סנטימטר, אז המשלושים האלה הם כן חופפים. ומה המשפט שאמרנו? נכון, לפי משפט חפיפה, זווית, צלע, זווית. אני יכולה גם לרשום את זה בקצרה. זווית, צלע, זווית. אוקיי, okay. בואו נעבור לדוגמה שלישית. אוקיי, okay. אז מה יש לנו כאן? יפה, אנחנו רואים כאן שתי זוגות של צלעות שוות. צלע אחד שווה ל-5 סנטימטר. יש לנו כאן זוג של צלעות ששוות 5, וזוג של צלעות ששוות ל-12 סנטימטר. אבל מה אנחנו שמים לב? שהצלעות של 5 סנטימטר נכון, זה שני ניצבים, כי מדובר כאן במשלוש שער זווית, אתם רואים? זווית ישרה כאן, 90 מעלות, כלומר, הזווית כאן היא ישרה. נכון, הזוויות שוות, אבל, אבל, במשולש הזה 12 הוא ניצב, במשולש הזה 12 הוא יתר, נכון? כלומר, אני יכולה לראות בעצם שהזווית השווה בת 90 מעלות היא לא כלואה בין שתי הצלעות השוות. כלומר, גם 30 האלה הם לא חופפים, עוד פעם, כי הזוויות לא, כי הזווית לא כלואה בין שתי הצלעות השוות. והדוגמה הנוספת, יש לנו כאן שתי שוויונות, 30 מעלות בשני ימים ו-100 מעלות. נכון שגם פה אני אוכל לחשב את הזווית השלישית, נכון? אני אוכל לעשות לפי סכום זאת במשולש ולחשב את הזווית השלישית. אבל אנחנו ראינו שאין כזה משפט חפיפה, זווית, זווית, זווית. אין משפט כזה שאומר שאם שלוש זוויות שוות בהתאמה אז משלושים חופפים, אין משפט כזה, ולכן כרגע שתי שוויונות האלה, אני לא יכולה להסיק לגביהן שהם משלושים חופפים. כמובן שאם היו אומרים לי לדוגמה שהצלע הזאת, שכלואה בין שתי הזוויות האלה, אם היא הייתה נתונה שהיא שווה, אז כן יכולנו להגיד שהם משלושים חופפים, אבל במקרה הזה המשלושים לא חופפים. אוקיי, והדוגמה האחרונה לתרגיל הזה, שוב פעם, לפי השרטוט, אנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן שתי זוגות של צלעות שוות, יש לנו כאן את הצלע הזאת ששווה לצלע הזאת במשלוש אחד, ואת הצלע הזו השנייה ששווה במשלוש שני. האם המשלושים האלה חופפים? נכון, לפי איך שזה נראה כרגע בשרטוט, אנחנו יודעים ששני שוויונות לא מספיקים לחפיפה. אבל, כמו שלפי הטיפים שנתתי לכם, אנחנו רואים שיש לנו כאן זוויות קודקודיות. וזוויות קודקודיות שוות. ואז מה אנחנו מקבלים? כאן יש לנו כאן שתי זוגות של צלעות שוות, וגם הזווית שכלואה ביניהם גם היא שווה, ולכן נכון, השלושים האלה הם כן חופפים, לפי משפט חפיפה, צלע זווית צלע. אוקיי, בואו נעבור לדוגמה שנייה. אוקיי, לפניכם בסיס משולש של קופסת סוכריות. הנה בבקשה, יש לכם פה קופסה, בפנים שמתם לכם סוכריות. ומה שאנחנו רואים בשרטוט זה הבסיס של המשולש, אוקיי? כמו שאתם רואים, כמובן, הבסיס של הקופסה, סליחה, וכמו שאתם רואים, הבסיס של הקופסה הוא בצורת משולש, נכון. ואנחנו גם יודעים מה מהם הצלעות של הבסיס הזה. אנחנו יודעים שיש לנו כאן צלע ששווה ל-4 סנטימטר, צלע ששווה ל-7 סנטימטר, 35 מעלות ו-85 מעלות. ובואו נראה מהי השאלה. בשרטוטים הבאים מתוארים מכסים מח... לקופסאות של סוכריות. איזה מבין המכסים חופף בוודאות לבסיס הקופסה. כלומר, תשימו לב, יש לנו, יש לנו כאן קופסה ויש את המכסים של הקופסה. הרי על מנת לסגור קופסה, אני חייבת שהמכסה יהיה בדיוק לפי הגדלים של הקופסה, על מנת, ש, אה, על מנת שאני אוכל לסגור את הקופסה. אז מה שואלים אותי, אני צריכה לבחור את המכסה המתאים לפי הנתון שבשרטוט, ולרשום איזה משפט חפיפה נעזרתי בו. אז שוב פעם אני חוזרת, על מנת לסגור קופסה, אני חייבת שהמכסה שלה יהיה חופף, יהיה זהה בדיוק לקופסה, על מנת שאני אסגור אותה. אז בואו נמצא את, ה... את המכסה. נתחיל ממכסה א', ונראה האם הוא חופף לקופסה שלי, לבסיס של הקופסה. אז בואו נראה מה נתנו לנו כאן. נכון שגם פה יש לנו 4 סנטימטר, וגם כאן יש לנו 7 סנטימטר, כמו שבבסיס. אבל הזווית כאן, בואו נראה. קודם כל, הזווית השלישית, אני יכולה לחשב את הזווית השלישית בתוך המשולש הזה? נכון, אני יכולה לחשב אותה לפי זאת, במשולש. 180 פחות 35 פחות 85, אנחנו יודעים שהזווית השלישית כאן היא בת 60 מעלות. אבל במכסה הראשון, הזווית כאן היא לא 60 מעלות, היא בת 70 מעלות. נכון שיש לנו שתי צלעות שהן שוות, אבל הזווית שהיא כלואה בין שתי הצלעות האלה, היא אינה שווה. לכן המכסה א', לא מתאים לנו על מנת לסגור את הקופסה. בואו נעבור למטה למכסה ג', בואו נראה מה יש לנו כאן במכסה ג'. במכסה ג' גם אני יכולה לחשב את הזווית השלישית. למה שווה הזווית השלישית לפי סכום זאת במשולש. כמובן שפה מאוד חשוב לרשום מה הנימוק. לרשום סכום זוויות במשולש 180 מעלות. אוקיי, אותו נימוק אנחנו נעזר כאן במכסה ג', אותו דבר, קיבלנו שהזווית כאן היא בת. 85 מעלות. אז קודם כל בהחלט אני רואה שנכון, שלושת הזוויות שוות, אבל אמרנו גם בתרגיל הקודם וגם במשפטי חפיפה, ששלוש זוויות שוות זה לא מספיק על מנת להוכיח שמ-30 חופפים. זה לא תנאי מספיק. אז בואו נראה האם ההצלעות שוות. יש לנו כאן רק צלע אחד, אתם רואים שהיא שווה לשבע. ושתי הזוויות שכלואות, בין... ושתי הזוויות שנמצאות, ליד הצלע הזאת היא 35 ו-85. כאן במכסה, בבסיס זה לא ככה, בבסיס יש לנו את הצלע באמצע שבע, והזוויות שנמצאות בין הצלע הזאת הן 35 ו-60 ולא 85, ולכן גם מכסה ג' הוא לא מתאים לי. בואו נעבור לפי המעגל למכסה ד'. עוד פעם, במכסה ד' יש לנו רק שלוש זוויות שוות ל... לבסיס של הקופסה, ולכן אמרנו ששלוש זוויות זה לא מספיק על מנת להראות שם שלושים חופפים, ולכן גם המכסה ד' לא, מס, לא אה, מתאים לקופסה, ובואו נעבור למכסה ב'. כאן אנחנו כבר רואים בוודאות שיש לנו כאן שתי צלעות שוות, ארבע ושבע, ויש לנו כאן זווית בת שישים מעלות, וגם כאן יש לנו זווית בת 60 מעלות, כלומר אנחנו רואים שיש לנו כאן שתי צלעות שוות, ארבע ושבע, והזווית שכלואה בין שתי הצלעות האלה שווה ל-60 מעלות. כלומר, שניהם השלושים האלה בוודאות חופפים, לפי משפט חפיפה, נכון, לפי משפט חפיפה, צלע, זווית, צלע, ולכן המכסה ב' הוא המכסה שיתאים לי בצורה מושלמת ומדויקת על מנת לסגור את הקופסה שלנו. אז מה התשובה? בואו נרשום, מכסה ב', ומה המשפט שנעזרנו בו? משפט חפיפה, צלע, זווית, צלע, המשפט הראשון. אוקיי? נעבור לדוגמה שלישית. אוקיי, okay. קודם כל, כשאנחנו ניגשים לתרגיל של הנדסה, אנחנו חייבים לסמן את כל הנתונים שאנחנו עכשיו נקרא בשרטוט. ואחר כך לחשוב מה נובע מכל נתון. אז בואו נראה. מה נתון לנו כאן? שני משולשים, כמו שאתם יכולים לראות. אני, אני אראה לכם אותם עכשיו. משולש B, C, D, B, C ו-D, ומשולש B-A-D, אנחנו נסמן את הנתונים ביחד ונצא להפסקה, ואחרי ההפסקה אנחנו נחשוב מה נובע מכל נתון. אז בואו נסמן מהר ביחד את הנתונים לפני שנצא להפסקה. אנחנו יודעים ש-B-A שווה ל-B-C, B-A שווה ל-B-C, אני מסמן את כל הנתונים בסרטוט. ואנחנו גם יודעים ש-B-D, B-D, הוא חוצה זווית ABC, הוא חוצה את הזווית הזאת. אוקיי? הזמן נובע מכל נתון, אנחנו נראה את זה אחרי הפסקה. אוקיי, okay, אז uh, חזר, חזרתם אליי. Uh, לפני שיצאנו להפסקה, התחלנו את דוגמה שלוש. ראינו שיש לנו כאן שני משולשים, BCD ו-BAD, וסימנו נתונים על הסרטוט. סימנו שהצלע BA, נכון? שווה לצלע BC, וגם נתון לנו היה ש-BD הוא חוצה זווית. אז מה שואלים אותנו? אנחנו צריכים להראות שמשולש BAD חופף למשולש BCD. אז מה ראינו? על מנת להראות שהם 30 חופפים, אנחנו צריכים למצוא שלושה שוויונות לפי המשפטים, ומכך להשיג שהם 30 חופפים. אז כרגע יש לנו שוויון אחד, רק של זוג אחד של צלעות, ש-BA שווה ל-BC. אז בואי נראה איך אנחנו כותבים את ה... איך אנחנו מראים שהם 30 חופפים. אז קודם כל, נתון ש-BA שווה ל-BC, אנחנו תמיד מתחילים קודם כל מהנתון, כמו שאמרתי לכם. ובהמשך אנחנו רושמים מה נובע מכל נתון. אז אנחנו יודעים ש-BD הוא חוצה זווית. מה אמרתי לכם בטיפים שנתתי לכם בתחילת השיעור? מה זה אומר מילה חוצה? חוצה זווית זה בעצם קטע שיוצא מ מהזווית ומחלק את הזווית לשתי זוויות שוות. כלומר, מזווית ABC יוצא לנו חוצה זווית. וחוצה זווית מחלק את הזווית ABC שממנו הוא יוצא לשתי זוויות שוות. כלומר, הזווית ABD, כמו שאתם רואים שרשום פה, שווה לזווית CBD, ומה הנימוק לכך? כל טענה אנחנו חייבים לנמק. כי אם אנחנו לא ננמק, יורידו לנו במבחן נקודות, וחבל. אז למה הזוויות האלה שוות? כי חוצה זווית מחלק את הזווית, כמו שאמרנו קודם, ממנו הוא יוצא, לשתי זוויות שוות. אז מה יש לנו כאן כרגע? יש לנו כאן כרגע שתי שוויונות, שתי זוגות של צלעות שוות ושתי זוויות שוות, אוקיי? האם אני יכולה להגיד שהם השלושים חופפים? נכון, עדיין לא, כי שתי שוויונות לא מספיקים על מנת להראות שהם השלושים חופפים. אבל מה עוד הטיפ הנוסף שהבאתי לכם? אמרתי לכם שאנחנו יכולים לראות כאן שבשני המשלושים האלה יש לנו כאן BD שהיא צלע משותף, אתם רואים שיש לנו BD. גם במשולש BAD וגם במשולש BCD. כלומר, הצלע היא משותפת, היא שווה לעצמה. ‫כלומר, BD שווה ל-BD והיא צלע משותפת. אז מה יש לנו כאן עכשיו? יש לנו כאן שלושה שוויונות. יש לנו כאן שתי זוגות של צלעות שוות, וגם הזווית שכלואה בין שתי הצלעות האלה, גם היא שווה. אז מה נובע? נובע ניקח שמשולש BCD חופף למשולש ABD. לפי משפט חפיפה ראשון, צלע זווית, צלע. יפה מאוד. בואו נעבור אה, לדוגמה שנייה ונראה מה זה אומר זווית משותפת, אוקיי? כאן ראינו מה זה צלע משותפת. מה זה זווית משותפת? יש לנו כאן, בואו נשים לב, בואו נראה איזה, איזה בכלל משולשים יש לנו כאן. יש לנו כאן משולש KHT, בואו נשמע אותו באיזשהו צבע, משולש KHT. אתם רואים? יש לנו כאן עוד משולש, משולש נוסף, נסמן אותו בצבע צהוב K, P, H. ומה אנחנו רואים כאן? שכאן יש זווית משותפת. אתם רואים שלשני המשולשים האלה יש אותה זווית. כלומר, הזווית הזאת K היא שווה לעצמה בשני המשולשים. אז עכשיו אתם יודעים מה זה צלע משותפת וגם מה זה זווית משותפת. ובואו נראה דוגמה 4, שכנראה בדוגמה 4 אולי נצטרך לעזר. בדבר הזה. אז גם פה יש לנו כאן שני משולשים, A, C, D, בואו בוא, בוא נדגים אותם, משולש A, C ו-D ומשולש A, B ו-D, אוקיי? בואו נמשיך לקרוא נתונים. הנקודה E נמצאת על המשך הקטע AD, נכון? יש לנו כאן קטע AD, ונקודה E נמצאת על המשיכה. והנתון לנו שזווית BDE שווה לזווית CDE ושווה ל-63 מעלות. מה אמרתי לכם קודם? שכל נתון אנחנו חייבים קודם כל לסמן על השרטוט. אז בואו נראה איפה זווית BDE, הנה היא BDE, והיא שווה ל... נחליף צבע, כי לא רואים את הצהוב, נחליף לאדום. שווה ל-63 מעלות, הזווית הזו. וגם זווית CDE, גם E שווה ל-63 מעלות, אז בואו נסמן גם את זה. CDE, גם E שווה ל-63 מעלות. בואו נמשיך לקרוא את הנתונים. שואלים אותי בסעיף א', מה הגודל של זווית ADB? מה הגודל, איפה זווית ADB, הזווית הזאת? למה היא שווה? אז מה אתם חושבים, למה שווה זווית ADB? נכון, כמו שלמדנו בכיתה ז', אנחנו יודעים שיש לנו כאן זווית שטוחה. זווית שטוחה היא בת 180 מעלות, ויש לנו כאן שתי זוויות צמודות, שסכום זוויות צמודות 180 מעלות. אז איך אני אחשב את הזווית BDA? בואו נראה. אני עושה בעצם זווית ADB, נסמן זווית, שווה ל-180 פחות 63 ושווה ל-117 מעלות. למה? שוב פעם, חובה גם לרשום נימוק לכל טענה. רשמתם כאן טענה, אתם יכולים לרשום נימוק לטענה הזאת. מה הנימוק? סכום זוויות במשולש, 180 מעלות. אז גם הזווית הצמודה כאן, היא שווה ל-63, אז זווית שצמודה לה תהיה שווה ל-117 מעלות. גם את זה אני רושמת בתוך השרטוט, כי בהמשך זה מאוד יעזור לי לפתרון התרגיל. אוקיי? אז רשמנו כאן, זווית ADB שווה ל... אני משלימה כאן, ל-117 מעלות. אוקיי? בואו נעבור לסעיף ב'. נתון גם ש-BD שווה ל-CD. אז גם את זה אני מצטמנת ישר בשרטוט. BD... שווה ל-CD. אוקיי, okay. האם המשולשים A, C, D ו-AB, D חופפים? ואם כן, לפי איזה משפט? אז שוב פעם, בואו נסתכל על כל הנתונים שלנו וכל מה שיש לנו בסרטוט, ונחשוב האם יש לנו כאן אה, שלושה שוויונות שאני יכולה אה, לפיהם להגיד שהם השלושים חופפים. אז מה יש לנו כאן? כרגע יש לנו זוג אחד של צלעות שוות. אבל באיזה נתון עוד לא השתמשנו? לא השתמשנו בנתון שיש לנו כאן זווית בת 63 מעלות, אז אני יכולה לחשב גם כאן את הזווית שצמודה לה. למה שווה תהיה הזווית שצמודה לה? גם היא, e, נכון, תהיה שווה ל-117 מעלות. כלומר, בבקשה, גם זווית ADB תהיה שווה ל-117 מעלות. כלומר, גם זווית ADB וגם זווית ADC שוות ל-117 מעלות, כלומר, שתי הזוויות האלה שוות. אז יש לנו כבר שתי שוויונות, יש לנו גם זוג אחד של צלעות שוות ויש לנו גם זוג אחד של זוויות שוות. האם אני יכולה להגיד שהם השלושים חופפים? נכון, כרגע לא, אבל כמו שראינו קודם, ראינו מה זה צלע משותפת, יש לנו כאן בשני משולשים צלע משותפת, הצלע AD, שכמובן שהיא נמצאת גם במשולש הימני וגם במשולש השמאלי, והצלע AD שווה לעצמה. אוקיי, okay, אז אנחנו רושמים AD שווה ל-AD, כי זה צלע משותפת, וגם BD שווה ל-DC, אמרנו שזה שזאת מהנתון. אז מה נובע משלושה שוויונות האלה, שהם משולשים ABD ו-ADC הם שני משולשים חופפים. עכשיו גם ביקשו מאיתנו לרשום לפי איזה משפט חפיפה, על איזה משפט חפיפה הסתמכנו. על איזה משפט חפיפה הסתמכנו? יש לנו כאן שתי צלעות שוות וזווית שביניהן, כלומר צלע, זווית צלע, שזה בעצם משפט חפיפה ראשון. יש לנו גם סעיף ג. אנחנו צריכים להראות מדוע צלע BA שווה לצלע EC, ובסעיף ד מדוע זווית B שווה לזווית C. אז אני מזכירה לכם שהוכחנו שמ השלושים חופפים. ומה למדנו? למדנו שאם השלושים חופפים, אז כל הצלעות, כל שלושת הצלעות וכל שלושת הזוויות שוות בהתאמה. אז איך נדע אם BA שווה ל-AC? קודם כל ראינו... שהזווית כאן והזווית כאן הן שוות, נכון? הוכחנו את זאת בסעיף א', כשראינו שהיא זווית צמודה והיא שווה ל-117 מעלות. ולמדנו גם שמול זוויות שוות נמצאות צלעות שוות בהתאמה. כלומר, אם הזוויות האלה שוות, מהם מה הצלעות שנמצאות מול הזוויות השוות האלה? BA היא בהכרח שווה ל-AC. אז מה הנימוק לכך? BA שווה ל-AC, כי במשלושים חופפים הצלעות שוות בהתאמה. זה נימוק מאוד חשוב, תרשמו את זה לעצמכם במחברת, תדגישו את זה אולי במרקר, כי תצטרכו להשתמש בו הרבה בנושא של חיפת משולשים. ובסעיף ד' אנחנו צריכים להראות האם זווית B שווה לזווית C. בואו נראה. הזווית הזו וזווית הזו. בואו נראה מול איזה צל, צלעות נמצאות הזוויות האלה. נכון, שתי הזוויות האלה נמצאות מול התת סלע AD, שהיא כמובן שווה לעצמה, אז גם זווית B במשולש ABD שווה לזווית C במשולש ADC, מכיוון שבמשלושים חופפים הזוויות שוות בהתאמה. יפה מאוד, אז סיימנו תרגיל נוסף, ואנחנו נעבור לדוגמה 5. אוקיי, בואו נראה. יש לנו כאן בשרטוט נתון AB מקביל ל-CD. וגם נתון ש-AB גם שווה ל-CD. אז כאן בסעיף הראשון כבר נותנים לכם הנחיה לסמן נתונים, בלי שאני אמרתי לכם. אתם רואים, בלי שאני אמרתי לכם, אתם צריכים לסמן נתונים. אבל שוב פעם, אם זה לא רשום, אתם חייבים קודם כל לסמן את הנתונים בשרטוט. ולחשוב מה נובע מכל נתון. אז בואו נסמן, AB מקביל ל-CD, איך אנחנו מסמנים צלעות מקבילות, אתם רואים, באמצעות חצים. ואנחנו גם יודעים ש-AB שווה ל-CD. אז הנה בבקשה, סימנתי לכם את זה בצבע אדום. אז סיימנו את סביב א', נכון? ‫סימנו את הנתונים בשרטוט, בצבעים גם. אוקיי, סביב ב', מה נובע מהנתון הראשון? אתם רואים, זה בדיוק איך ‫שלימדתי אתכם לפתור תרגילים. קודם כל, לסמן נתונים, ואז לרשום מה נובע מכל נתון, מה כל נתון מספר לי. אז בואו נראה מה נובע מהנתון הראשון, בואו נחשוב ביחד. אנחנו למדנו בכיתה ז', שכשיש לנו ישרים מקבילים, אז יש לנו זוויות מתאימות שוות בין הישרים המקבילים או זוויות מתחלפות אז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן ישרים מקבילים, יש לנו כמו Z כזאת כאן, נכון, ‫ויש לנו כאן זוויות בתוך ה-Z, ‫שאנחנו יודעים שהזוויות האלה שוות. אז מה נובע מזה שהישרים מקבילים? מה שנובע מכך זה שזוויות מתחלפות בין הישרים שוות. אז הנה, כתבתי לכם את זה כאן, מכיוון שהישרים מקבילים, ‫הזוויות המתחלפות בין הישרים שוות. כלומר, זווית... A, B, C שווה לזווית B, C, D. אוקיי? שוב פעם, כתבתי את הטענה, אני חייבת לנמק אותה. זה הנימוק. מה הנימוק לכך שהישרים, שהזוויות האלה שוות? הזוויות האלה שוות כי בין ישרים מקבילים, זוויות מתחלפות שוות. אוקיי. בואו נמשיך לסעיף ג'. האם נתונים אלה מספיקים כדי לקבוע שהם 30 חופפים? אם כן. ‫הסבירו מדוע וכתבו את חפיפת המשלושים בהתאמה. ‫אוקיי, אז מה אתם חושבים? ‫האם הנתונים האלה מספיקים ‫על מנת להגיד שהמשלושים חופפים? ‫נכון שכרגע אנחנו רואים ‫שיש לנו רק שתי צלעות שוות, ‫וגם זוג אחד של צלעות שוות ‫וזוג אחד של זוויות שוות. ‫כרגע זה לא מספיק ‫על מנת להוכיח חפיפה, ‫אבל אנחנו רואים כאן שיש לנו כאן BC צלע משותפת. נכון? כלומר, זו אותה צלע גם במשולש ABC וגם במשולש שמתחת BCD. האם כרגע אני יכולה להגיד שהם 30 חופפים? נכון, יפה מאוד, כרגע יש לנו שלושה שוויונות, שתי צלעות ששוות, וגם הזווית שכלואה ביניהם, שנמצאת ביניהם, גם היא שווה. ולכן אני יכולה להגיד בוודאות שלפי משפט חפיפה ראשון, המשלושים חופפים. אז איך אנחנו רושמים את זה? בואו נראה ביחד. אז אמרנו שנתון ש-A, B שווה ל-C,D, אמרנו את זה, וגם אמרנו שהזוויות השוות, הזוויות המתחלפות שוות לפי הסעיף הקודם, וגם צלע BC שווה לעצמה, נכון? BC שווה ל-BC צלע משותפת, ולכן אני יכולה להגיד שהמשלושים האלה חופפים, לפי משפט חפיפה, כמו שאמרנו, צלע זווית צלע. גם לכם אני ממליצה, לפני שאתם כותבים הוכחה, קודם כל, תחשבו על דרך הפתרון, כמו שאני עכשיו עשיתי יחד איתכם. אנחנו דיברנו וחשבנו מה נובע מכל נתון, אז קודם כל, תחשבו לבד מה נובע מכל נתון ואיך אתם מגיעים לפתרון של התרגיל, ורק אחר כך תתחילו לרשום את זה בצורה מסודרת, כמובן. אוקיי, ויש לנו כאן סעיף ד', אם יש 30 חופפים, ואמרנו שכן, מהם השוויונות הנוספים שמתקדלים מהחפיפה הזאת? ולכתוב אותם. אז אמרנו שאם יש 30 חופפים, אז גם שאר שלושת השוויונות, גם הם מתקיימים, כי אם שלושים חופפים, גם הזוויות וגם הצלעות שוות בהתאמה. אז בואו נראה. AC שווה ל-DB, נכון? למה? כי יש לנו כאן זוויות מתחלפות שוות, מולם נמצאות צלעות, שו... צלעות שוות. כלומר, מול הזוויות האלה נמצאת צלע AC שתהיה שווה לצלע, לצלעDB. מה עוד? אנחנו גם יודעים ש... נסמן כאן זווית. BAC, BAC תהיה שווה לזווית CDB, כי היא נמצאת, הזווית עוד מול הצלע המשותפת לשני המשולשים, וגם הזווית ACB, הזווית הזאת שכאן, שווה לזווית הזאת שכאן, כי שתי הזוויות האלה נמצאות מול הצלעות השוות, האדומות AB ו-CD. מה הנימוק? כי במשלושים חופפים, הזוויות שוות בהתאמה. אוקיי, ואנחנו נעבור לדוגמה. שש, בואו נראה מה נתון לנו כאן. אז נתון לנו ככה, אורכי צלעות המשולש DBC הם, שוב פעם, אנחנו קוראים את התרגיל ומסמנים את כל הנתונים על השרטוט. CB שווה ל-12, אז בואו נסמן, צלע CB שווה ל-12 סנטימטר. בואו נמשיך, DB שווה ל-10. אני אחליף צבע, כי הצלעות האלה לא שוות. DB שווה ל-10 סנטימטר. בואו נמשיך. DC שווה ל-8. אז גם להן לא יחליף צבע, כי הצלעות האלה הן לא שוות. DC שווה ל-8 סנטימטר. גם לכם אני ממליצה לרשום הנתונים ולסמן אותם אפילו בצבעים אחרים, או על ידי סימונים שונים, שככה תוכלו לראות את, את התרגיל והנתונים בצורה ברורה. ידוע גם ש-AD שווה ל-BE ושווה ל-4. אז גם את זה נסמן בצבע אחר, ומה עוד לא השתמשנו? בסגול. אז AD, החלק הזה, שווה ל-BE ושתיהם שוות ל-4 סנטימטר. אוקיי, אז בואו נראה מה שואלים אותנו. חשבו את CE. אוקיי, אז שימו לב, יכול להיות שזה לא ברור, סימנת את זה לא ברור, אני, אסמן, אני אדגיש את זה עוד פעם, שהצלע האדומה CE, כולה שווה ל-12, אוקיי? אז איך אני אחשב את החלק CE? נכון, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה חיסור קטעים, כמו שגם למדנו, מכיוון שכל הקטע CB שווה ל-12, והחלק הסגול הוא 4, אז אני יכולה להוריד מ-12 סנטימטר את ה-4 ולקבל שצלע CE שווה ל-8 סנטימטר. אוקיי, אפילו את זה אני ארשום. אז מצאנו שהצלע CE... גם E שווה ל-8 סנטימטר. אוקיי, בואו נעבור לסעיף ב'. חשבו את AC. אוקיי, אז בואו נראה מה ביקשו אותנו למצוא בסעיף ב'. אנחנו צריכים למצוא את כל החלק הזה, את כל החלק של AC. אז אם אנחנו יודעים ש-DC הוא 8 ו-AD הוא 4, איך אני אדע למה שווה AC? נכון, אנחנו נעשה חיבור קטעים. נעשה 4 ועוד 8 ו-E שווה ל-8. 12 סנטימטר, זה ג' האם המשולשים EAC ו-DBC הם חופפים? קודם כל בואו נראה איזה משולשים מדובר. בואו נדגים אותם. המשולש EAC, EAC המשולש הזה, אתם רואים אותו? המשולש הזה, האם הוא חופף למשולש DBC, המשולש הזה. אז קודם כל, שוב פעם, בואו נעזר בכל הנתונים. ובכל מה שעשינו בסעיף א' וב' על מנת לבדוק האם יש 30 חופפים. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. קודם כל, אתם נכון, אתם מזהים כבר לפי הצבע האדום, שיש לנו כאן שתי צלעות, והן שתיהן שוות ל-12, הרי אמרנו שהצלע נתון היה ש-BC שווה ל-12, וגם ראינו לפי סעיף ב' שכל ה-AC, כל הקטע AC גם הוא שווה ל-12, נכון? 4 ועוד 8. 12. אז יש לנו כבר זוג אחד של צלעות שוות. בואי נמשיך. מה אנחנו רואים כאן עוד? נכון, אנחנו רואים כאן עוד שבמשולש CAE יש לנו כאן צלע ששווה ל-8 סנטימטר, וגם במשולש DBC יש לנו כאן צלע שגם E שווה ל-8 סנטימטר. כלומר, יש לנו כאן כבר שתי שוויונות, נכון? יש לנו כבר שני שוויונות אה, של, אה, של שתי זוגות של צלעות, שזוג אחד שווה ל-12 והזוג השני שווה ל-8. האם זה כרגע מספיק על מנת להגיד שהם 30 חופפים? נכון, כרגע לא, אבל יש לנו כאן עוד נתון. יש לנו כאן נתון של 10 סנטימטר, נכון? צלע DB. האם הנתון הזה עוזר לי לחפיפה? אנחנו יודעים שיש עוד איזושהי צלע ששווה ל-10? לא, נכון? כרגע הנתון הזה הוא מיותר. כרגע הנתון הזה, זה ש-DB שווה ל לעשר, אה, לא עוזר לי על מנת להוכיח את החפיפה מ-30, כי אנחנו לא יודעים שום דבר לגבי הצלע השנייה. אבל מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שבשני המשלושים... יש לנו כאן זווית C, שהיא זווית משותפת. נכון, יפה מאוד. אז מה אני יכולה להגיד? אני בעצם רואה שיש לנו כאן שתי זוגות של צלעות שוות, 8 ו-12 בשני המשולשים, וגם הזווית שכלואה ביניהם גם היא שווה. אז עם השלושים האלה חופפים, לפי משפט חפיפה. צלע, זווית צלע, משפט חפיפה ראשון. אז הנה יש לכם פה פתרון לחפיפה, כתבתי לכם ש-CB שווה ל-CA ושווה ל-12, ראינו את זה בסעיף א', וגם-CE שווה ל-DC, ראינו את זה בסעיף ב', וגם זווית C שווה לעצמה, כי היא נמצאת בשני המשולשים, זאת זווית משותפת, אז מה נובע מכאן? נובע מכאן שמשולש DBC חופף למשולש EAC, לפי משפט חפיפה, צלע, זווית צלע. וסעיף ד' והאחרון, מהו אורך הקטע AE? כלומר, למה שווה הקטע הזה? יפה, נכון, מכיוון שמשלושים חופפים, במשלושים חופפים, הצלעות שוות בהתאמה. אז אם הנתון לנו, וכרגע אנחנו כן משתמשים בנתון הזה, אז אם הצלע DB שווה ל-10, אז גם הצלע שמתאימה לה במשולש השני, AE, גם E. תהיה שווה ל-10, ומה הנימוק לכאן? כי במשלושים חופפים, הצלעות שוות בהתאמה. יש לכם כאן עוד שני סעיפים, אני מראה לכם אותם וגם את הפתרון שלכם, אני אשמח אם אה, אה, תעשו את זה לבד ותבדקו אם פתרתם את זה אה, נכון, ותודה רבה לכם על ההקשבה.